מה יש לך? תרמה לי הרבה. המסלול של החיים, בואו תראו את הישיבת טפחות, כמה שזה ייחודי, כמה זה משפחתי. כיף, מבחינת הלימוד, מבחינת ההיכרות של כולם, של כל הגיבוש של החבר'ה, מבחינת הכל. חיים יותר משמעות. ואם היה לי קצת עצוב, אולי למדתי מזה משהו חשוב, כי בסוף כשזה נגמר יש סיבה לכל דבר. שלום וברכה. לבד בתוך כל הטירוף, חלאס, אתם עושים לנו פעילות, למה? אני חושב איך שהזמן יכול אתה מוכן להוריד ממני את הקלוז-אפ הזה? אבל בסוף כשזה נגמר יש סיבה לכל דבר. אור גדול מאיר הכל ויותר כבר לא צריך לשאול הרב שלנו של השיעור היה ממש ממש קרוב אליו, ממש כמו אבא, כאילו אנחנו פה בזמן, אתה יודע, זה כמו בית שלי. להתחיל הכל מההתחלה כמו לנשום בפעם הראשונה. אני כאן, אני לא מתבזבז יותר. ואם יכולתי רק לזכור, לכל אחד יש את הדרך לעבור, אבל בסוף כשזה נגמר בוא נגיד שהשנה שלי התחזקות, התעלות, של שינוי כזה בחיים פתאום. לבוא קשר ממש קטן אותו, לעלות, כשאתה אומר על המדרש, גם נהנות, חברים, כאלה, אחלה. תודה. להתחיל הכל מההתחלה כמו לנשום בפעם הראשונה. אני כאן, אני לא מתבזבז יותר. אם יושב שלום עליכם. כאן אני לא מתבזבז. אין תגובה. להתחיל הכל מההתחלה כמו לנשום בפעם הראשונה. אני כאן, אני לא מתבזבז. מאיר הכל להתחיל הכל, להרגיש הכל מההתחלה. אני כאן, אני לא מתבזבז.